פרשת השבוע, פרשת לך לך, כתוב הפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אומר לאברהם אבינו, אברהם אבינו פונה לבורא עולם, אומר לו, הנה אנוכי הולך הררי, ובן משק ביתי, ודמשק אליעזר. ויאמר אברהם, אין לי, לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? תדע לך, אני מבטיח לך. ויוצא אותו החוצה ואומר, הבטה השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין בהשם, ויחשבה לו צדקה. ויחשבה לו צדקה, הקדוש ברוך הוא, בזכות האמונה, כך אומר רש"י עליו השלום, הקדוש ברוך הוא חשבה לאברהם לזכות ולצדקה על האמונה שהאמין בו. זה הפשט הפשוט. מפרשים מסבירים שכל העניין הזה שאדם מקיים מצוות, עושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא משלם שכר לאדם על הדבר הזה, זה לא שבגלל שמגיע לאדם על מה שהוא עשה. כמו שדוד המלך אומר בתהילים, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה זאת אומרת? ולך השם חסד. כולם שואלים, חסד מה שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כמעשהו? אם אדם מקיים מצווה, מגיע לו זה שכר. התשובה היא לא. למה? כיוון שגם המצווה הזו שקיימת, מי נתן לך את האפשרות? מי נתן לך את היכולת לקיים את המצווה? זה רק בורא עולם. איזה תפילין יש לך, הנחת תפילין. מי נתן לך כסף? לקנות תפילין? רק בורא עולם. אתה הולך, מקיים מצווה, לומד תורה, מי נתן לך את הכוח ללמוד תורה, את הבריאות, הכל זה, כמו שהחפץ חיים אומר, למשל למה הדבר דומה. אומר, פעם היה אדם אחד, מסכן, ראו אותו איזה מישהו ברחוב, מטייל, מסתובב, אמר, אולי ניקח אותו, נשקם אותו. היה לו אותו אדם הזה, היה לו מפעל גדול, הוא אומר, ניקח אותו למפעל שיהיה אחד העובדים. אבל הוא מסכן, האדם הזה הוא בטלן, לא יודע ממנו משמאלו. הוא אומר, ניקח אותו משך חצי שנה, נלמד אותו את המקצוע, ולאחר מכן נכניס אותו בתור אחד מהעובדים. הוא אומר, באמת ככה היה, לקח אותו, לימד אותו משך תקופה, ממש במסירות, ואחר כך הכניס אותו כמו אחד הפועלים. המשכורת שלו, שהוא קיבל, ראה שזה פחות ממה שמקבלים יתר הפועלים. הוא בא לבוס שלו, הוא בא לבית, מה זה? אני עובד, הם עובדים, למה אני מקבל כזו משכורת והם כזה משכורת? מה? אומר פשוט מאוד, תגיד תודה. מי בכלל דאג לך? מי הביא אותך למה יש לאיפה שהגעת? הם למדו, עשו הכשרה, למדו את המקצוע, לא ביום אחד הם הגיעו לאיפה שהם הגיעו. הם השקיעו הרבה כספים כדי לדעת להיות פועלים פה במפעל. אתה, אני, כל מה שיש לך זה ממני, עוד יש לך טענות? או אתה רוצה עוד שאני אתן לך עליה במשכורת? זה בדיוק מה שבורא עולם אומר לך, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כל מה שבורא עולם נותן לנו, זה הכל חסד. חסד, כן? לא מגיע לנו שום דבר. לא מגיע לנו בגלל שעשינו, בגלל זה מגיע לנו. זה הכל מידת חסדו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, בנשמת כל חי. אנחנו אומרים, עדיין עזרונו רחמך, ולא עזבונו חסדיך. מה אנחנו מזכירים את זה פתאום? עדיין עזרונו רחמך, ולא עזבונו חסדיך. מה המשמעות של כל הדבר הזה? אנחנו אומרים לבורא עולם, עד אין עזרונו, מה שעד עכשיו היה לנו עזרה, זה חסדיך. זה חסד. ולא עזבונו חסדיך. כל דבר ודבר, מה שיש לנו, זה הכל אתה. כמו שכתוב בפסוק, חסד אל כל היום. אדם זוכה לחסד, זוכה שהקדוש ברוך הוא נותן לו דברים, זה רק במידת חסדו של הקדוש ברוך הוא. אדם לא מגיע לו כלום. כמה שאנחנו צריכים לדעת להודות לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר, זה מה שהיה אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו ויחשבה לו צדקה, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא, גם השכר הזה שנתן לו זה צדקה. צדקה, הקדוש ברוך הוא התנהג איתו במידת החסד, במידת הרחמים, בזכות מה? בזכות שהוא האמין וידע שלא מגיע לו מעצמו, לא מגיע לו כלום. הכל זה חסד ורחמים של בורא עולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.